אז מה קורה חברים יקרים וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש ומטורף שלי, והיום יש לי משחק מטורף וזה לא רנקד כי לא יודע, פשוט לא רנקד, לא היום, אבל מה שכן, סרטון מטורף. ושאני אומר סרטון מטורף, סרטון באמת מטורף. וכמו שאתם יודעים, בזמן האחרון לא העליתי הרבה סרטונים, אבל אני חייב להגיד לכם תודה על 1018 סאבים. נראה לי שזה שיא עולמי באמת, כי ילד בגיל שלי אחד שאין לו הרבה סרטונים, לא העלה מזמן את הערוץ שלו, מגיע ל-1018 סאבים בכמה ימים, בכמה שבועות, שבועות. אז כמו שאתם רואים, אנחנו עכשיו גם בעונה החדשה. עשיתי את הסרטון הקודם גם על העונה החדשה עם חבר שלי, זה היה רנקד, שהוא הוריד אותי מלא, משחק אחד הוא הוריד אותי מדי, משחק שני הוא פשוט לא העלה אותי ולא הוריד אותי. אז את האמת, באמת זה כאילו, אני אעשה עוד הרבה סרטונים עם חברים שלי, יש לי עוד הרבה, כאילו, חכו, יש עוד. חכו, לא הכרתם הרבה, הכרתם רק את איתמר ויש לו ערוץ, אבל כאילו, תירשמו גם אליו, אבל אל תורידו מנויים אליי. אז באמת, יש בעיה עם הצ'אט עליי, אני באמת עושה את ההגרלה, שלא תחשבו שלא, אבל הצ'אט הלך, כאילו, אין לי צ'אט, ושאין צ'אט אתם לא יכולים לכתוב כלום. אני מבטיח שברגע שיהיה צ'אט אני אגיד לכם, כאילו תגובות, אני אגיד לכם, ואני אעשה את ההגרלה, אני אבחר מישהו אחד, הוא ישלח את השם שלו בפורטנייט, כאילו תשלחו את השם ואת זה בפורטנייט, אם אתם סתם רואים גיסט על המסך, תדעו שזה אני אשלח לכם כאילו הזמנה, כאילו, ואני חושב לעשות את זה עוד, טוב, אני אעשה את זה. יהיה עוד איזה 3-4 שאני לא אעביר להם גיפט, אבל מה שכן, אני אשחק איתם פורטנייט. כאילו, אני אראה את השם שלהם, יכתוב אותו, ישלח להם הזמנה, ואני בפעם ראשונה ברגע שמחוברים שולח להם. טוב, אז אם אתם רוצים עוד כמה ימים לראות טורניר, אז באמת, היום יש טורניר. תזכירו לי, אני אזכר לעשות לכם דקה, היום 22, כן. אז היום מ-8 עד 10 בלילה יש טורניר לקבלת ה-FNCS. שכמובן הוא לא על כסף. ה-FNCS הוא על כסף. כרגע הוא יהיה עוד כמה חודשים, סוף שנה כזה. ואני באמת מקווה שאני אבחר
גם אני מקווה שאתם תיבחרו כאילו. בואו נראה עד כמה טובים אתם. בואו נראה כאילו. אני אולי, אם אני אסכים, אני הולך לפרסם את השם משתמש שלי. ואולי, כי אנשים לפעמים קוראים את הסרטונים, שולחים לי הזמנות ואני לא רוצה שזה יקרה. יואו. שנייה. לפוק או משהו כזה? אני רוצה משחק עם טילים. אין לי שוטגן. אין לי שוטגן במשחק. בוא אליי עם הגבר. מת. וואי, אני כל כך מצטערת. דקה, עכשיו ניקח את הדברים החשובים שיצאו מפה. סנייפר ושוטגן. שתמיד חייב שיהיה לכם. וואלה, מעדיף לקחת את הפיסטול, אבל פיסטול אותי כאילו קצת, אני טוב איתו. מה? וואו, היה להם מלא מקס. אוקיי, אני חייב ללכת עכשיו. איפה זה? חיכה לה, היית בזון? שם זה לא בזון. וואי, זה לא כיף להסתובב עם הרוקט ליג. לא, ביי. שונא את הבוטים האלו. איפה זה? אוקיי. שם אני. קח את זה. בואו נמשיך. אז לא התקנתי אתכם, אני עכשיו הולך לבונקר, כאילו, מי שכאילו לא יודע כל כך לשחק פורטנייט, את האמת, אני אתן לכם עצה, פשוט אתם צריכים, הדבר היחידי שאתם צריכים קצת ללמוד, זה בניות. .21 מת. לא היה לי סאונד, האמת. טוב, אני אראה לכם משהו מטורף, אני אעשה את זה רק למשחק הזה, כדי שתראו, אני לא אוהב לעשות את זה, אבל כל בשבילכם, אבל דווקא אני אעיף את זה. אני צריך את זה, כאילו.
אני זוכר שהיה לנו את האתגר פעם הקודמת. לא פתחת לג'נדרית. אבל באמת הבן אדם הזה, אני תמיד, לא משנה מה, איפה שלא יהיה, יפתח את הלג'נדרית. אוקיי, אני פעם אחת ניסיתי את זה, והתחלתי לאהוב את זה, את הכוונת לסנייפר. אוקיי, אני אגיד לכם את האמת, תשתמשו עם זה לפעמים, רק באמת במשחקים שהם לא רנק. חשוב להגיד שזה לא יהיה רנק. עכשיו אתם תצחקו, חכו לקיל עם זה. אז תבינו. אחרי שאני אעשה עם זה קיל, אתם לא תצחקו. אתם לא יודעים עד כמה הדבר הזה מטורף וחזק. לא. מי שזוכר, ספק, אמרתי לכם את זה כבר משם. האתגר שלי של אז זה היה קודם. למצוא את הנשק החדש. הוא לא חדש, תלוי. אבל את האמת, אני יכול להגיד שהזהוס הזה שהוציאו לו משחק, זה כמו הנה. זה כמו הקמע 100, מי שזוכר. וואי, אין לי כוח עכשיו לבנות. אני הולך לבדוק איפה יש אנשים. אוקיי. איפה אתם הנשנושים? איפה יש פה? דקה. הנה, עכשיו אתם הבנתם? עכשיו הבנתם. עכשיו לדעתי אמרתי לכם את זה. אני לא ניסיתי לפגוע בו בכלל. אוי לא. 21 לרכב. לא פגעתי. לא. לא, אני מת, אין, הלך עליי. אני 9 HP. הוא נפרח מפה, נעוף מפה מרחקים. אוקיי. אמרתי לכם, הכוונת הזאת טובה, לפעמים. הכוונת הזאת היא לא... הכוונת, היא לא פסיכית, היא טובה. היא סבירה, כאילו... אפשר איתה לפגוע. ולא... וואו, נראה לי היה שם איזה... זה היה טריירד באמת, אני לא אשקר. טוב היה. את יודעת, אני שורד הרבה במשחק הזה. איפה אתה חמוד?
אוקיי, אתם רוצים לראות עכשיו את האדיטים שלי? תראו, זה כך. אנשים לא ירגו אותי. אתם לא מבינים איזה מהיר זה. הנה. זה טריירד. אני גרוע. תלוי למה אני גרוע. אני מלא. הכוונת הזאת טובה, פשוט תלוי מתי. אוקיי, עכשיו היא הייתה מטורפת. טוב, שיים! אני אולי אעשה פה ווין! וואו, הם מביאים את הווין. מביא את הווין פה. שים שתי ביג, שאני אהיה לפחות 100. הספקתי. בבקשה. טוב, אבל אני הורג אותו. חברים יקרים, ג'י בצ'אט. וואו, היה משחק מטורף. וואו. תירשמו לערוץ. וואו.